שלום לצופות ולצופים בטלוויזיה החברתית. בחברה כובשת הוא מגזין חודשי עוסק בסוגיות חברתיות וכלכליות, ענובות מהכיבוש ומשפיעות על הציבור בישראל. עמנו היום בתוכנית הראשונה, הגברת חנה זוהר, מנהלת קו לעובד, ודוקטור שלמה סבירסקי, המנהל האקדמי של מרכז אדווה. שלום לך, דוקטור סבירסקי. שלום, שלום. ברשותך, אני רוצה לפתוח בציטוט מתוך דוח שהתפרסם על ידי מרכז אדווה ביוני האחרון, ועוסק במחיר שהחברה הישראלית משלמת על הכיבוש. ישראלים רבים בוודאי התקשו לחשוב במונחים של מחיר כיבוש, או במונחים של מדיניות שיש לה חלופות. ישראלים רבים לא זו בלבד שבאופן אישי הם אינם משלמים מחיר כלשהו, אלא שהם אפילו נהנים מרווח, אף שלא תמיד באופן ישיר ומודע. אך גם כאשר ברור שיש מחיר, לא תמיד קל להבחין בכך, בעיקר במקרים שבהם המחיר הוא לא אישי, אלא מקרו-כלכלי או מקרו-חברתי. והשאלה המתבקשת היא, האם הציבור הישראלי באמת לא חושב במונחים של מחיר או במחיר של חלופות? ממש לא, כיוון שהציבור הישראלי מסתכל על השטחים הפלסטינים כאילו הם חלק אינטגרלי של מדינת ישראל, ויש שם רק כמה אנשים עקשנים ואלימים, שמסיבות לא מובנות, אולי זה חלק מהתרבות שלהם, הם מתקיפים אותנו מדי פעם. אילו היינו מתרגלים לחשוב כולנו כציבור, כדבר, קודם כל מקום שבכלל אין לנו מה לעשות שם, זה לא שלנו, זה לא חלק, אנחנו כובשים עם, אוקיי? ברגע שנתחיל להתרגל למחשבה כזאת, נתחיל לחשוב גם במונחים של רגע, אולי יש חלופה, ואולי בחלופה יהיה לנו יותר טוב, לא נשלם מחיר כל כבד כמו זה שאנחנו משלמים עכשיו. אך יש מחירים שהציבור, אני מניחה, כן ער להם. זאת אומרת, כשמדברים על כיבוש, ברור שיש מחירים, אנחנו יודעים שחיילים נהרגים, אנחנו יודעים שיש תקציב, זאת אומרת, האמירה היא שיש תקציבים שמופנים לביטחון, אולי על חשבון תקציבים אחרים. השאלה אם ישנם מחירים שהציבור פחות ער להם, או שיש איזשהו אינטרס שהציבור יהיה פחות מודע להם. אוקיי, אז שני דברים. קודם כל, לגבי חיילים, אנחנו לא מודעים לכך שהמצב שבו חיילים נהרגים הוא מצב שיש לו חלופה. זאת אומרת, זאת מדובר במונחים שאנחנו רגילים, מלחמת ברירה, לא מלחמת אין ברירה. אם אנחנו נצא מהשטחים, יש סיכוי שתקום שם מדינה פלסטינית שתוכל לחיות איתנו בשלום. עכשיו, מעבר למחיר בחיים, שהוא כמובן המחיר שכולנו מודעים לו, יש מחיר כלכלי כבד. מדוע? הסיבה היא מאוד פשוטה. העם הפלסטיני רוצה עצמאות, לא רוצה אותנו כשליט שלו. אז מדי פעם הוא מתקומם, ובכל פעם שהוא מתקומם, נוצרת פה מהומה כלכלית. מה שקרה בתקופת האינטיפאדה השנייה, הוא שנכנסנו לשפל הממושך ביותר מאז הקמת המדינה. מה זה שפל? שפל כלכלי הכוונה. מה זה שפל כלכלי? יש ירידה, התסמכות של הפעילות הכלכלית, יש עלייה באבטלה, יש עלייה בעוני, ואת זה כולנו מרגישים. מי שמרגיש בעיקר זה כמובן ישראלים, בעלי הכנסה נמוכה, בפריפריה וכן הלאה. אבל המחיר הזה, הייתי מצפה שאנחנו נחשוב עליו כל הזמן, ולא רק שמתרחשת אינטיפאדה. כיוון שהוא קשור לכיבוש כיצד, כיוון ש... המילה כיבוש לא מתחברת באופן כל כך טריוויאלי, לפחות אני חושבת הציבור הרחב, למחיר כלכלי שמשלם האדם הממוצע מהרחוב. איך בכל זאת הכיבוש מחובר למחיר שכל אחד מאיתנו משלם למעשה ביום יום? אוקיי, אז אני אתן לך דוגמה מהמקום שבו אנחנו חיים, תל אביב. אוקיי, בתקופת האינטיפאדה השנייה העיר הייתה פחות או יותר משותקת. הייתה חשוכה, אנשים פחדו לצאת לבתי קפה בגלל הפיגועים. היו פחות מקומות עבודה, היה גידול באבטלה. זה דבר שכולנו הרגשנו, אוקיי? עכשיו, בחיים שבין אינטיפאדו, בחיים כאילו הרגילים, איך אנחנו מרגישים את זה? המלאכת הכיבוש, זאת אומרת, החזקת צבא, וכיום הוא צבא גדול, שיושב בשטחים, עולה הרבה מאוד כסף. מה זה אומר? שצריך לתת כסף לביטחון. מגדילים כל הזמן את תקציב הביטחון, אוקיי? כיוון שכך אין כסף להשקיע בחינוך, אין כסף להשקיע בהשכלה גבוהה, אין כסף להשקיע ברווחה, בדיוק. אז דוגמה קטנה, מה שקורה עכשיו עם האוניברסיטאות, נכון? הן לא מקבלות כסף? מה זה הכסף הזה? זה כסף שנלקח מהם בשנות האינטיפאדה כדי לממן בין השאר את הגידול בתקציב הביטחון.
אז זה דבר שכל אחד מאיתנו מרגיש. לא כולם סטודנטים, אבל סטודנטים מרגישים, מרצים מרגישים. כל מי ששולח את הילד והילדה שלו לבית ספר יסודי, מרגיש את זה מכיוון ששעות התקן, שעות החינוך, קוצצו בין השאר בגלל המחיר של הכיבוש. היות במצב של כיבוש, הציבור, המדינה, החברה משלמת מחיר, השאלה המתבקשת היא האם המחיר שאותו אנחנו משלמים הוא המחיר היחיד שאפשר היה לשלם. מהי החלופה? כן, זהו, שלא. זאת אומרת, נניח ש... איך אומרים? נופלת עלינו מלחמה, אוקיי? אפשר לממן אותה בכל מיני דרכים. הדרך שבה בחרה ממשלת ישראל בתקופתו של אריאל שרון, תחת שני שרי האוצר, סילבן שלום וביבי נתניהו, הייתה מדיניות ניאו-ליברלית של קיצוץ תקציבי עמוק, של הטלת העומס, הנטל המרכזי, על עובדים ועובדות, פגעו בקופות הפנסיה, פגעו ברשת הביטחון הסוציאלי, הורידו שכר וכן הלאה. חלופה לכך הייתה יכולה להיות להטיל את העומס יותר על השכבות המבוססות, על בעלי העסקים, על בעלי התאגידים הגדולים. אוקיי, תודה רבה, דוקטור סבירסקי. כוח המיקוח של העובדים והעובדות הישראלים נחלש כתוצאה מהכנסתם של עובדים פלסטינים לשוק העבודה הישראלי, שהועסקו ללא הגנה מקצועית. מאוחר יותר, כאשר ישראל הטילה סגרים לשטחים הפלסטינים, הובאו לישראל מאות אלפי מאגרי עבודה מרחבי העולם, שהחלישו עוד את כוח המיקוח של העובדים הישראלים. שלום לך, גברת חנה זוהר, מנכ"ל קו לעובד.